הנה מה טוב ומה נע. אם אבא נפל, למה? אם סבא בא לעזור לו ושחה במים. הנה מה טוב ומה נעים, סבתא נפלה במים. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. חזק! עשבים פשוטים, זה לא חוטי כפירה. כן. חזק! תעשה משהו יותר קטן. אפשר לעשות. היי! אלוני, מי אמרו להגיע בעוד כמה ימים? מי? ביבונה. סתם, ביבונה היום מגיע. היום? באמת, אמא לא הולכת היום לחדר לידה, הם מוציאים אותה. מאיפה? מחר אנחנו נביא אותה אל ממה, ואחר כך נאסוף אותה אל סיגל, שתטפל בה, ואחר כך זהו. אבל מאיפה הבמבונה באה? מהבטן. כן? איך היא הגיעה לשם? ככה. ככה? הגיעה, רצתה. וואו. וואי, זה לא יוצא. ואתה מתרגש? בטח. וואי, כמה עצבים. וואו, כל הכבוד. יאללה, תמכור. טוב. טבע! טבע, בואי! טבע! היי! טבע! היי! טבע! בואי! בואי! היי! טבע! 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 בואי! בואי! טבע! Stop it, okay? טבע! היי! קישט! בוא נראה. וואי, אדם, תראה. וואו, מצוין. זה אחד הטובים שלי ביותר. כן, המון. תראה, אני שואב עוד אחד. חזק.